סמנכ"לית תרבות של אגודת הסטודנטים, טל דקל. אהלן, טל. היי. מה העניינים? אני רואה שאת עם חיוך היום, עם חיוך מיוחד. כן, היום זה יום מיוחד. כל השבוע קרוב לשבוע מאוד מאוד מיוחד בשבילנו. מה שעבדנו עליו במשך 3 חודשים, סוף סוף יצא לדרך. אז קודם כל בהצלחה לנו ושהשנה באה עלינו שתבוא שנה מעולה. זאת אומרת, יש לנו פתיחת שנה חבל על הזמן ונוחלת כנראה. איזה כיף. כן, יש לנו שנה מדהימה. אני במקרה עוסקת בתרבות, ואני יכולה להגיד שאנחנו עובדים מאוד מאוד קשה. ימים ולילות כדי להכין פה לסטודנטים באמת שנה מלאה בתכנים ומסיבות ורק כיף והוואי וגיבוש, ואני מאמינה שהשנה נעשה פה משהו גדול שלא היה פה אף פעם. אני ממש מאמינה. אז עושים לאגודה ריקריאשן השנה. יפה. אוקיי. תודה לך, טל. שיהיה לך בהצלחה השנה, ושיהיה לכל חברי האגודה גם בהצלחה, והם גם אני. תודה לך.